בשקט, תרגע עם הרגשות ותתרגע עם כל החשק. אסוף את הימים, הגבעות וההרים, טפס לאן שכולם מספרים שהם עולים. כי כל האנשים מבקשים אותו דבר, תן את הכוח, תן את הלב, או תן מה שאפשר. כל האנשים גם מרגישים אותו דבר, למי קצת רע, למי כבר טוב. כל האנשים קדושים, כל האנשים שווים. אז אולי כדאי שתאסוף את עצמך בשקט, תרגע עם הרגשות ותתרגע עם כל החשק. אסוף את הימים, הגבעות וההרים, טפס לאן שכולם מספרים שהם עולים. כי כל האנשים מבקשים אותו דבר, תן את הכוח, תן את הכסף, תן מה שאפשר. כל האנשים גם מרגישים אותו דבר, למי קצת רע, למי כבר טוב. חישובים בין עיניים, חישובים מיותרים, בוא נכבד כל אחד למרות ההבדלים, המינים, הצבעים ומה חושבים ולא חושבים. חפש את השקט שכולם מחפשים. אולי כבר תעזבו את כל המלחמות, אולי כבר תוותרו על אי ההבנות. מציאות זה ביחד וביחד לשלום, אנחנו מבקשים שהוא יגיע עוד היום. כל האנשים קדושים, כל האנשים שווים. כל האנשים קדושים, כל האנשים שווים. ונלחמים כמו כולם, הרובים בידיים ודמעה אדומה, ואיך כולם הורסים לאט את עם האדמה. אולי כבר תעזבו את כל המלחמות, אולי כבר תוותרו על אי ההבנות. מציאות זה ביחד וביחד לשלום, אנחנו מבקשים שהוא יגיע עוד היום.